כל פריחי. ואמא שלי כל. ושם אתה בטח הגענו. אפשר למחוא כפיים. בכיתה ח'2 אני רוצה להזמין שני תלמידים, את רותם עובדיה ואת זיו כהן עם ההורים. רותם, תחשבי שאני... למה כל ההורים עומדים שם למטה? כי הם איחרו? לא, כי הם מצטיינים. הם צריכים לעלות עם התלמידים? מה? הם עולים עם התלמידים לקבל את התעודה? גם שפע מצטיין. בציון. בכיתה ח'3 יש לנו המון תלמידים. איזה כיתה שפע? ח' 3, עדיין רותם. לא הגיב. לידון. רועי. ואת. שיר. בליאל. ההורים של ילדים בח' 3. אתם בח' 3? איפה שירה? כן, בוודאי. את גם הצטנעת לנו פתאום? אז פרשת. עומר אברהמי. זוהר הזוגי. תראי את הדיר, חושב שהוא מצטיין. אלמוג יעקב. אני מצטיין. איפה אבא שלי? אבל אמרו ההורים שאני מצטיין. תראו כמה מחד 3 ואף אחד לא מה... כנראה שלא. אתה גם בלי תלבושת. אנחנו רוצים תמונה של כל ח' 3, אז תסתובבו בבקשה, חיוך יפה. שב במקום שלך. ח' 3, חיוך יפה כולכם, בואו תעמדו כל ההורים והתלמידים של המצטיינים שלנו. כל הכבוד, התלמידים האלה קיבלו ממוצע מעל 95. כל הכבוד בח' 3. שימו לב איזה קרבה, כל הכבוד בח' 3. יו, תראי כמה, באלוהים. כל הכיתה. כנראה. כל הכבוד לכם. טוב. ח' 4. אנחנו רוצים, ההורים של ח' 3, אנחנו תכף נצטלם עוד פעם, אנחנו רוצים לעבור לעוד כיתה. עשה לי היד. ח' 3, תודה, אנחנו רוצים... ח' 3, תודה, אנחנו רוצים לעבור לכיתה הבאה. ח' 3, תודה, אנחנו רוצים לעבור לכיתה הבאה. טוב, ח' 4, אנחנו מצטיין הכיתתי שלנו, מבחינה לימודית, אנחנו רוצים להזמין את שהרבן שפע. אמרתי לך. כן, זה... עדי, צלמי אותנו.
על המצטיין השכבתי בתחום החברתי. תלמיד שתורם, עוזר, כל דבר שרק מבקשים ממנו, כל מה שרק רוצים, בנימוס, בחן, בצניעות. אני רוצה ומתכבדת להזמין את המצטיין השכבתי החברתי, מעוז בורשטיין. אנו גאות להזמין את אמילי שיטר. ואחרון חביב, כיתה ח' 6, הוא האור של הכיתה שלנו, עמרי בניון. כל הכבוד לכל המצטיינים. עמרי, כל הכבוד. אבא של עמרי הגיע מראש הנקרא להעניק לו תעודת הצטיינות. הגיע מגמת הפריים. מצטיינת שכבתית שלנו, שנקבל אותה עם הרבה מאוד מחיאות כפיים, הורים יקרים, עם ממוצע של 99.2. איפה ענבל? אני רוצה להזמין מכיתה ח' 3 את ענבל משעל. מחיאות כפיים לענבל, מגיע לה. גם תלמידה טובה, גם מייצגת את בית הספר בנבחרת הכדורעף, חברה מקסימה, גאווה לבית ספר. כל ההורים מוזמנים לתמונה כללית.